אני רוצה שגם אחרות ייהנו ממה שאני מרגישה. שאני באה לחנה לקנות את הבגד, אני באה במיוחד, כי היא עושה משהו מיוחד, יש משהו בטכניקה ובגזרה שהיא יוצרת והיא עושה, שאני מרגישה שעם הבגד שאני לובשת, אני יכולה ללכת לעשות כושר, ולהרגיש טוב בחדר כושר עם עצמי, לא להתבייש אם אני משמינה ולא נעים לי. אני מרגישה גאה בעצמי, אני מרגישה נוח עם הבגד, הוא מונח יפה עליי, הוא נותן לי הרגשה של נשיות, וזה מיוחד בבגדים של חנה, שאין את זה במקום אחר. ואנחנו חברות שנים, התחברנו, הכרנו, מהבגד הראשון היא שבתה את ליבי, ומאז אני לא מפסיקה ליהנות מהיצירות